שלום, שמי רפי כפיר, בעל חברת אהבת ירושלים. אני אוהב את ירושלים ומתמחה בה. על צופן דוידג'ין שמעתם? דן בראון בעזרת הספרים שלו מוביל אותנו עם סימנים וסמלים ברחבי העולם. גם ירושלים יש מה להציע. בואו איתי ונראה קצת מהסימנים הללו. האריה הוא סמלו של שבט יהודה וגם הסמל של ירושלים. האם כל האריות בירושלים קשורים לשבט יהודה? התשובה היא ברור שלא. למשל, בואו תסתכלו מאחוריי, אתם רואים את האריה של בניין ג'נרלי, שהוא בכלל אריה נוצרי. והאריות האלה בפתחו של בנק, הם בסך הכל אמורים להראות את עוצמתו וחוזקו של הבנק. אם אתם תפקידים שם את הכסף שלכם, אז הוא בטוח. והאריה של שבט יהודה נמצא על הסמל של עיריית ירושלים. על החומה אנחנו רואים כאן מגן דוד. מגן דוד הוא סמל יהודי. מה עושה סמל יהודי על חומה טורקית? כנראה שזה נמצא כאן רק לקישוט. או למשל האבן הזו שעליה רואים בבירור את הסימון X שהוא סימנו של לגיון העשירי שחנה כאן באזור. מה היא עושה על החומה? כנראה הבנאים הטורקים שבנו את החומה מצאו אבן, שמו אותה במקום מבלי לראות מה הם שמים. עובדה שהיא הפוכה. אנחנו נמצאים ברובע הנוצרי מעל מערכת המים המשותפת לצד המזרחי ולצד המערבי של העיר. על מערכת המים ישנם מכסים. על המכסים הטביע הפסל מיכה אולמן כפות יד. כאן כף יד שמאל ובכיכר ציון כף יד ימין. הוא רוצה לומר ששתי האוכלוסיות יכולות לשלב את הידיים לשלום, אבל יכולות גם לאגרף אותם למלחמה. ונחליט אנחנו מה אנחנו עושים איתם. פה אתם יכולים לראות סימון של מחלקת המדידות של מדינת ישראל. בשנת 1863 מגיע לירושלים צ'ארלס ווילסון, מהנדס ואיש צבא בריטי. גם הוא מודד בירושלים, אבל הסימונים שלו נראים קצת אחרת. כאן מעל שער יפו אנחנו רואים שלט מקרמיקה, ועל השלט אנחנו רואים את שמו של השער. אבל הכיתוב הוא תחילה באנגלית ואחר כך בערבית ובסוף בעברית. הסיבה היא פשוטה, מכיוון שהשלט הוא מנדטורי. אם תסתכלו למטה, אתם תראו כתוב באותיות קטנות בצלאל. האם זהו שמו של בית הספר לאומנות? אני מאמין שככל שמכירים את העיר ולומדים אותה, כך אוהבים אותה יותר. אני מזמין אתכם להצטרף אליי ולגלות את סודותיה של העיר. אני מחכה לכם. רפי כפיר מזמין אתכם להרצאות מרתקות בנושא ירושלים, המשלבות למידה בשטח ולימוד יוצא דופן לאורך ההיסטוריה. רפי, קודם כל הוא ידען בנושא ירושלים, שאני לא חושב שיש הרבה כאלה. לא רק באים ללמוד בצורה פורמלית וכולי, אלא גם נהנים מעצם החוויה של לטייל וללמוד על ירושלים. ללמוד אצל רפי זה לגלות את ירושלים מחדש. הקורס שעברתי אצל רפי, שהיה מקצועי ואיכותי ומעמיק, הצליח לשנות אותי וגרם לי להירשם לתואר ראשון בהיסטוריה. אני ממליץ בחום לחוות את ירושלים רק עם רפי.